שלום לכל תלמידי איזיווי, אנחנו בשעה מספר 13 בפרק האנגלית השני של מועד קיץ 2020, בואו נפצח אותה ביחד. שאלה מספר 13, שאלה כללית, שואלים אותי. An appropriate title for this text would be, בעצם איזשהו כותרת, מה הכותרת המתאימה ביותר לקטע מהתשובות ענב. בואו ניגש לתשובות. אז אחד, should prejudice be discussed in classroom? Prejudice זה דעות כתובות. אבל שאלה שלי, האם דעות קדומות זה מה שאנחנו דנים בו בכיתה? דעות קדומות זה בעצם לא שווה לדיסקרימינשן, לאפליה, אוקיי? וגם זה מצד אחד. ומצד שני, האם דעות קדומות היו צריכים בכלל להיות כנושא דיון בכיתה, צריכים לדון עליהם בכיתה, אז זה לא העניין של הטקסט, עניין הטקסט זה איזושהי תפיסה, איזשהו ניסוי שעשתה מורה, אוקיי? ודיברו על הניסוי הזה ועל התגובות בסופו של דבר בפסקה האחרונה, ולכן תשובה מספר אחת נפסלת. שתיים, blue, brown or green, does eye color affect intelligence? אז אנחנו מבינים מקריאת הטקסט שבתוך הניסוי שאליוט ביצע לתלמידים, היא אמרה להם באופן פיקטיבי לחלוטין, שבהתחלה לעיניים כחולות יש פחות אינטליגנציה, בגלל שיש להם פחות מלטונין מאשר עיניים כחולות, מאשר עיניים ירוקות או חומות, לכן זה ממש לא נושא המאמר, כי זה רק חלק קטן מתוך הניסוי. ולכן שתיים אפשר לפסול. שלוש, ג'יין אליוט's view on civil rights. עכשיו, זה לא בהכרח נושא המאמר, אם כן יש פה קצת מהדעה, כי מתוך הנושא הזה מתוך הניסוי הזה שהיא ביצעה לתלמידים, אנחנו יכולים להבין, אולי קצת על הדעות שלה, על ההשקפות שלה, על זכויות אדם. אבל בסופו של דבר, אנחנו לא יודעים להגיד שום דבר, וגם, על אחת כמה וכמה, לא יכולים לתת כותרת לטקסט על עניין של זכויות אזרח, כי זה בכלל לא קשור למה שקראנו כאן. טקסט מדבר על ניסוי חברתי שביצע אחת המורות לתלמידים שלה, תיאור הניסוי בפסקה השנייה, והתגובות אליו בפסקה האחרונה, לכן שתיים נפסלת גם, אנחנו מסמנים כבר את תשובה מספר 4, נבין רגע למה היא נכונה. אז ג'יין אליוט, unusual lesson. אנחנו יכולים להגיד שג'יין אליוט ביצעה איזשהו שיעור מאוד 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 לא שגרתי, unusual, מיוחד. שיעור, לא דווקא שיעור מתמטיקה, אלא שיעור לחיים. שיעור שמלמד את התלמידים, מה זה להיות אמפתי, מה זה להיות סבלני, לאחר, לשונה ממך, בעזרת ניסוי מיוחד, ניסוי לא שגרתי. ולכן 4 יהיה תשובה נכונה.